ופה, ממול גבעת התחמושת, שכונת מעלות דפנה בירושלים, יש לנו את המטה של אונרה פה בירושלים. ארגון הטרור אונרה. ארגון הטרור אונרה. אותו אונרה שלקח חלק בטבח, השפיעי באוקטובר, כשאנשיו חטפו, כשהמחסניו היה בהם נשק, היו בהם פירים, מורים שחטפו נשים, מרום חוטפים, היללו שם את הגיבורים במרכאות של השביעי באוקטובר, אותם אנשים, אותם קולגות נמצאים פה בירושלים. עכשיו תבינו, זה אפילו לא המשרדים היחידים שלהם בירושלים, הם עוד משרדים, ולפני כמה חודשים מעזה עברו משרדים אחרים של אונרה לגבעה הצרפתית. אתם מבינים, אותו משרד בעזה שאולי החזיק שם מחסני נשק, אולי החזיק מידע על החטופים, אולי היה שם פירים, אותו מנשים, אותו משרד עבר עכשיו לירושלים. אנחנו לא ניתן למציאות הזאת ההזויה של ארגון טרור שנמצא בירושלים. מה אתם חושבים שזה לגיטימי שחמאס היה מחזיק משרדים בירושלים? אנחנו קוראים פה גם לממשלת ישראל פשוט לסגור את אונרה, לא מחר, לא מחרתיים, היום, להביא לפה משטרה, לעשות פה חיפוש, תבואו, תחקרו את האנשים, תדברו איתם, תיקחו להם את המחשבים, את כל המסמכים, להפוך פה את המקום, אולי יש פה פירים, אולי יש פה מחסני נשק, אולי יש פה מידע לחטופים. אז אנחנו פה היום, ואנחנו נמשיך לבוא לפה, ולא נאפשר להם לצחוק בפנים, ולא נאשר להם להסתתר. חייבים לסגור את משרדי אונרה בירושלים היום.